הקונסילר שלך נראה מתפורר ולא אחיד, בואי תראי איך לעשות את זה נכון. האזור שמתחת לעיניים הוא אזור מאוד רגיש ועדין, לכן חשוב מאוד ששמים את המייקאפ לא להניח מתחת לעיניים. אנחנו רוצות שיהיה שם מינימום חומר עם מקסימום כיסוי. דבר ראשון שאת צריכה מתחת לעיניים זה קרם עיניים טוב, להניח אותו בתפיפות. לפני שאת שמה את הקונסילר שלך, תכיני לך פף עם פודרה אבקתית מראש ושימי אותה בצד. אחרי זה את לוקחת את הקונסילר, מחממת אותו בין שני האצבעות שלך, ככה החום גוף יחמם את הקונסילר, והחומר יהיה רך יותר ונמרח בקלות יותר. אני ממליצה לך להשתמש בשני קונסילרים. למה? מטרה אחת של הקונסילר זה לכסות פגמים. כדי לכסות פגם, אנחנו לא רוצים שהוא יהיה בצבע יותר בהיר מגוון העור שלנו. לכן אנחנו נשתמש בקונסילר בצבע של המייקאפ בדיוק, והוא יכסה לנו את הפגמים, אבל הוא לא יעיר אותנו. כדי שיהיה לנו קונסילר שיעיר אותנו, נשתמש בקונסילר בין גוון אחד לשני גוונים מתחת לגוון העור שלנו, והוא ייתן לנו את ההערות שאנחנו רוצים. אנחנו נשים מעט קונסילר בצידי העיניים ובסוף העיניים, מתחת לאף, פחות נניח שם. מה כן יש שם? את השאריות משני הצדדים. תטשטשי את הקונסילר שלך בזהירות בצורה של תפיפות ולא בצורה של מריחה, ומיד לאחר מכן הפף שהכנת מקודם, את לוקחת אותו, מסתכלת ללמעלה ומפדרת מיד את הקונסילר. מה עשינו בעצם? הקונסילר עוד לא הספיק להיכנס לחריצים שמתחת לאפיים, מיד פידרנו אותו וככה הוא יעמוד לאורך שעות יפה, בלי חריצים ולא מתפורר. לסיכום יש לנו 4 שלבים. לחוט מתחת העין, לחמם בין האצבעות את הקונסילר, להשתמש בשני סוגים שונים של קונסילר, לא לשים מתחת האף ישירות אלא בשני הצדדים, ומיד אחרי שמניחים את הקונסילר, את מפדרת כדי שהקונסילר לא ייכנס לחריצים. ככה תקבלי מראה מושלם מתחת לעיניים לאורך כל היום.